والله افعال السماح لخليها الضربه القاضيه، وما يقدر واحد منهم يرفع راسه، وما يشفق على العرب الا شيخ واحد ما له يا ربيع. يا سلام يا الله. اللي كانوا اصحابه עם קבלת האירוע של התפרצות לבסיס, אנחנו פתחנו בחקירה מאומצת על מנת להגיע לחשודים. אנחנו רואים בחומרה מעשה של כניסה לבסיסי צה"ל וגניבה של תחמושת. עם התקדמות החקירה הצלחנו להניח את היד על שני תושבים, בני 20 מהפזורה הבדואית, מהיישוב תל שבע. הצלחנו לקשור אותם ראייתית לאירועים של ההתפרצות של הבסיס וגניבת התחמושת. אנחנו מקווים שבימים הקרובים אנחנו נשלים את מלאכת החקירה ונגיש כתבי אישום. אני רק יכול להגיד, משטרת ישראל תמשיך בנחישות אל מול אירועים של כניסה לבסיסי צה"ל, של גניבת תחמושת וגניבת אמל"ח.